שכבה י"ב מציגים, שיר י"ב עוזבים את הקן. היי ג'ורדי, יש מצב אתה נותן לי משהו כזה? לא יודעים יותר מה לעשות, אנחנו שתי קבוצות, ירדן מדריך פה את כולם, או אנחנו מנסים כאן לגייס שכבת ט' וברווזי נעלם, ונשיר עכשיו כולם עוזבים את הקן ונתחיל להתבחן, האם זה גורלי לחתום ולמכור את נשמתי. עוזבים את הקן, מעכשיו רק נזדקן, מה יגרום לנו להתאחד ולהבין שזה לא כזה נורא. מדלות בקנבה, מתלשות על מדרצים, מדריכים, חניכים מגייסים, פעולות מאלתרים, רכזים מגיעים, מנקים מקווים ששטפו את הכלים. שכבה נוספת קנרג'י בחבית שרים קנרג'י אלג'רנון וימין קנרג'י זקיות שותים קנרג'י עוזבים את הקן ונתחיל להתבחן, האם זה גורלי לחתום ולמכור את נשמתי. עוזבים את הקן, את ירדן רק נעצבן, מה יגרום לנו להתאחד ולהבין שזה לא כזה נורא. עוזבים את הקן וזה נורא ורוצים פה עוד שנה, אז היי רמיז מפוצצים עוד פעולה. אני חותם וגם אני, אבל הקן פה עוד שלי, אז ביי בוסטרים חותמים לחווה. אבל יש עוד שנה. סיימנו. סטופ! זה לא פתח! הנה בום! אמרו לי, תבוא אמר לי, אבל הוא לא נחשב. Walking fast, faces nice and I'm on my